השבוע אני רוצה לענות על שאלה מיוחדת ששאלה אותי מישהי אחרי אבחון, אחרי מפגש אבחון שבעצם עשיתי לה. האבחון שלי הוא אבחון מיוחד, אבחון בתת מודע וריפוי אנרגטי וסריקה אנרגטית מיוחדת שמזהה את השורש של הבעיה, בין אם זה בעיה גופנית או בעיה יותר ברגשות. ואני עושה את האבחון הזה ובסופו של דבר בן אדם יוצא עם מפה כזאת והוא יודע למה בעצם הדברים חוזרים לו כל הזמן, אותם הדברים, אותן הסיטואציות, אותם אנשים, למה בעיה מסוימת בגוף כל הזמן חוזרת על עצמה, למה אזור מסוים בגוף יותר רגיש. ואחרי אבחון כזה שעשיתי, מישהי שעשיתי לה את האבחון שאלה, איך יכול להיות, ושימו לאיזו שאלה אולי שמתאימה יותר לאנשים שמטפלים באנשים, וגם האמת אולי לכל אחד שרוצה ככה להבין מהו כוחו של דיבור, איך יכול להיות שעל ידי הדיבור שלך את כבר מתחילה לעשות לי איזון? איך יכול להיות שכבר את מתחילה לאזן לי את הצ'קרה, את אותו מאגר אנרגיה שכרגע נמצא חסום? איך יכול להיות? שאלה ממש טובה, נכון? כי בעצם הדיבור שלנו יש בו כוח, אנחנו יודעים את זה. אנחנו יודעים שלכל מילה יש משקל, לכל מילה יש כוח, כוח ממש לייצר מציאות. אז כשאני נמצאת מול הבן אדם, ואני לרגע אכניס אתכם לעולם שלי, אני בעצם יכולה להרגיש אותו, בין אם זה דרך סריקה של ידיים, ובין אם זה מבחינת האנרגיה, מה שהוא משדר, שפת הגוף שלו, איפה כרגע האזור שנמצא יותר חסום, איפה כרגע האנרגיה פחות זורמת באותו אזור. זה יכול להיות באזור של בית החזה, זה יכול להיות איזשהו עומס יותר אנרגטי באזור של הראש, זה יכול להיות באזור של האגן, שהאנרגיה שמה לא כל כך מסודרת וזורמת בצורה של סינכרון. כשאני מרגישה את זה, אני בעצם תוך כדי השיחה ותוך כדי השאלות המיוחדות שאני שואלת כדי לגלות איך התת מודע של אותו בן אדם עובד ומה תכלס מייצר את אותו החוסר איזון. אני על ידי הדיבור שלי מתחילה לאסוף את האנרגיה. זאת אומרת, אם האנרגיה מאוד מפוזרת באותו אזור, אני יודעת איך על ידי דיבור להתחיל לאסוף אותה, למקד אותה, לעשות סוג של חבילה קומפקטית קצת יותר. כמובן, אני לא מתערבת מדי בתוכנית של הבריאה, כמו שאנחנו אוהבים להגיד, המטפלים שמטפלים בהילינג, ובאמצעות אנרגיות יש לנו סוג של ענווה כזאת, למה שכרגע אמור להיות, זה מה שיש, והמצב של אותה חסימה או אותו אזור שכרגע לא מאוזן, זה מה שאמור להיות. לנו יש גם אפשרות להתחיל לשחרר ולאזן אותו, אם יש רשות, אם אותו בן אדם רוצה, אם יש רשות מכל הכיוונים, להתחיל ולאזן. אז אם אני כן מרגישה שזה מתאפשר, אני על ידי הדיבור מתחילה לאסוף אותו עם האנרגיה מפוזרת. אם הפוך, אותו מאגר כמו כבוי, אתם יודעים, כמו מנורה בבית שכבויה, אני באמצעות הדיבור מתחילה להכניס כוח אנרגטי מיוחד שמתחיל כמו להדליק מחדש את האזור הזה ולהכניס בו קצת יותר אור, קצת יותר אנרגיה שתתחיל להניע את אותו האזור. אז למשל, אני אתן דוגמה. אם בן אדם מגיע עם כזה צורך לתת אמון יותר באנשים כי הוא פשוט לא סומך. למה הוא לא סומך? כי קראו לנו סיטואציות בחיים שעבדו עלינו, שהשארנו, שסמכנו על מישהו והוא לא עשה את תפקידו, כי אולי נטשו אותנו. מכל מיני סיבות אנחנו יכולים לא לסמוך על אנשים. עכשיו, האזור של האמון זה לרוב באזור של הלב. אז או שהלב סגור או שהלב מאוד פתוח, ואנחנו יכולים ממש, אני יכולה מאוד מאוד להרגיש את זה. על ידי הסריקה שאני עושה ועל ידי השיחה ועל ידי זה שאני מרגישה את הבן אדם, אני כבר על ידי מילים, אני בוחרת במילים, באיזה מילים אני אשתמש. אני אשדר לו מילים של יותר ביטחון, של יותר אמון. בהתנהלות שלי אני אשדר המון המון הרגשה שאפשר לסמוך עליי, כי בעצם המטפל זה הבן אדם הראשון שאיתו אנחנו מתחילים לעשות את התיקונים שלנו. אנחנו רוצים שהוא יהיה הבן אדם הראשון שאני כן מתחיל לסמוך עליו, כדי שאני אצליח לסמוך על עוד אנשים בחיים שלי. אוקיי? אז אני באמצעות המילים שהן יוצרות ממש מציאות, מתחילה להכניס אנרגיה או מתחילה למקד אנרגיה. ואת כל זה כמובן למדתי בקורסים של הילינג, בעבודה עם תת מודע.
ואני מאוד שמחה, אני מקווה שמי ששאלה אותי זה עונה לך על השאלה שלך. אני בכלל רוצה להרחיב ולהגיד שלמילים יש כוח, כוח עצום. אנחנו יכולים לברוא מציאות באמצעות מילים, ואנחנו יכולים גם להרוס מציאות באמצעות מילים. אנחנו יכולים לעשות כל כך הרבה על ידי מילים, וגם כל כך הרבה על ידי פשוט שתיקה רגע והקשבה לצד השני. הפאוזה הזאת לפעמים, היכולת שלנו רגע לשמוע, היא לפעמים יותר חשובה ממילה שנגיד. והמילה שכן נבחר להגיד יכולה ממש לפעמים להשפיע ולברוא חיים בבן אדם. אז בכל אלה הם הכלים שאיתם אני משתמשת, גם ריפוי אנרגטי, גם מילים, וכמובן עבודה עמוקה עם תת המודע. כל זה קורה באבחון שלי ואחר כך בסדרת הטיפולים. מי שרוצה להתנסות באבחון כזה ולהרגיש על עצמו איפה כרגע יש את החסימה המרכזית בגוף, איזה מאגר אנרגטי פחות זורם כרגע, וכמובן איך אפשר להתחיל להניע שם את האנרגיה ולהביא את החיים למימוש, כמובן מוזמן ליצור איתי קשר. יש כאן את כל הפרטים על האבחונים שאני עושה. אני רוצה לסיים בברכה שאני רוצה ככה להקריא לכם מתוך הכובע שלי, כמו שכתוב כאן, make your dreams happen. אז אני מאחלת לכולנו, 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 כולל כולנו, באמת ללכת על זה, לגרום לחלומות שלנו להתגשם. ואם יש משהו שכרגע פשוט עוצר מהחלומות שלנו להתגשם, אני מזמינה אתכם ממש ללכת ולגלות אותו. מה עוצר מהחלומות שלי להתגשם? מה כרגע בי קצת חסום ודורש כבר שחרור ומבקש שחרור? ואני כאן בשביל לפתוח לכם את החסימות, כמובן במינון הנכון לכם, ולאפשר לכם לממש את החלומות שלכם. אני שמחה שיכולתי לענות כאן, ואני אמשיך לענות על שאלות של מטופלים, של אנשים. מוזמנים להצטרף אליי לסרטון הבא. שבוע טוב!